אינה ויסוקי פולישוק, שלום לך גברתי. בוקר טוב. טוב, הילדים שלך נשארו על אוטובוס, רק כי הנהג לא הסכים לפתוח לסבתא את הדלת? זה נשמע קצת מופרך, זה אמיתי? זה נשמע לא מציאותי בעליל, ולצערי זה אמיתי, אמיתי מאוד. ספרי לנו. Ee, הבת שלי והאחיין שלי, ששניהם מתחת לגיל עשר, ליתר דיוק הבת שלי עוד לא בת שמונה. הם, הם נשאו עם סבתא לחוג שחייה, והסבתא, אישה מבוגרת, בת 82, הם הספיק להגיע טיפה אחריהם לאוטובוס, והוא פשוט סגר את הדלתות ואמר, אני לא פותח את הדלת פעם שנייה, למרות הבכי, למרות התחנונים, הכל, שום דבר לא עזר, והוא פשוט נסע. זאת אומרת, הילדים שלך, <אח> שנמצאים <אח> על האוטובוס, והנוסעים בטח מסביב, אומרים לנהג, תקשיב, הילדים האלה פה לבד, ובכל זאת הוא מסרב. הם בכו, הם צעקו, אני הם, מאמינה שהיו יודעים, רק אני לא מכירה אותם, וכן, הוא פשוט נסע. ובמזל, התושייה שלהם באמת הייתה מספיק גבוהה, אז גם להתקשר לסבתא שנשארה שם. ואני מניחה שהיא... אי אפשר להסביר את הדאגה שלה. אבל זה נשמע קצת <אז מופרך, <אז... באיזה קטע נהג האוטובוס מסרב... מסרב לבקשה כזו ומשאיר ילדים על אוטובוס? האמת היא שגם לי זה לא ברור. זאת אומרת, אם אני שוקלת וחושבת על זה באופן הגיוני, כמו שאתה קורא לזה, אין לי תשובה. אין לי תשובה. אני חושבת שהוא מיהר, אני חושבת שהוא כבר פתח אולי את הדלת פעם אחת לפני כן. אין לי מושג. התוצאה היא שבסופו של דבר הילדים נשארו תגיד... לבד באוטובוס. כן, הנה, אז אה, הסבתא בעצם נשארת אה, בתחנה, הילדים ממשיכים, איך זה נגמר? אה, הם הגיעו לתחנת היד שלהם, בסופו של דבר האחיין שלי, שהוא הגדול ביניהם, אמר לאן הם צריכים להגיע. אה, והם נסעו לשם, לבד. הסבתא הגיעה פשוט עם אוטובוס מאוחר יותר. אה, נגמר בטוב, וטוב שכך. לא רוצה לחשוב איך זה היה יכול להיגמר אחרת. ממש. זה גורם לכם לחשוב פעמיים לפני שאתם שולחים את הילדים? זה לא גורם לנו לחשוב פעמיים, זה גרם להחלטה חד משמעית שהילדים יותר לא נוסעים בלעדינו לשום מקום. לפחות לא בזמן הקרוב. אני לא רוצה לעבור את זה פעם נוספת. תגידי, מה את חושבת על הנהג הזה, שכמו שאת אומרת, זה נשמע כל כך מופרך, ועל החברה, אפיקים, מה את חושבת עליהם? Uh, תשמעי, יצא לי כבר לשמוע בעבר uh, כל מיני תלונות על החברה, פחות מתייחסת לזה, כי אני, אני בעצמי פחות נוסעת בתחבורה ציבורית, אבל uh, בעיניי בן אדם שלא מגדיל קצת ראש ולא יכול להבין את הסיטואציה, לא צריך להיות uh, בעבודה שמשרתת את, את הציבור בסופו של דבר. פ, פנית אליהם אבל? Uh, אני פניתי אליהם, כתבתי להם מכתב, קניתי מכתב... מה אמרו? מה השיבו? עדיין לא קיבלתי תשובה, איזה... אה, אמרו. אתה שכחת איפה אנחנו חיים? כן, כן. תרום קיבלתי תשובה. וואו. טוב, כנראה שעכשיו תקבלי, טוב. גם אנחנו אגב, אלכס, לא קיבלנו תשובה בינתיים. אני מקווה. כן, בינתיים, אבל קרוב לוודאי שזה יקרה. בוודאי. הנה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.